אתמול שמענו מגורמים בארגון הבריאות העולמי על המוטציה החדשה בנגיף הקורונה ושמענו גם את הצהרתו של בוריס ג'ונסון ראש ממשלת בריטניה על התפשטות הנגיף עם המוטציה בארצו. אני כינסתי מיד, אתמול בלילה, צוות שרים כדי לדון בזה וכינסתי את הקבינט היום כדי להחליט החלטות חשובות. על פי המידה שיש בידינו המוטציה הזאת מתפשטת הרבה יותר מהר מהנגיף הרגיל אבל היא לא קטלנית יותר וגם אין לנו שום סימן שהחיסון שיש בידינו לא מתגבר עליה. כרגע זה המידע שיש לנו, אנחנו כמובן עוקבים על כך. אבל בשעה שאנחנו יוצאים היום לדרך עם מבצע החיסונים הענק, יש לנו גם אתגר נוסף שאנחנו חייבים לטפל בו. אנחנו עושים הכל כדי למנוע את כניסת המוטציה לישראל. וקיבלנו היום החלטה קשה, אבל היא מחויבת המציאות. סגרנו את השמיים לכל הטיסות לישראל. מבריטניה, מדנמרק ומדרום אפריקה אלה המדינות שבהן נוכחת המוטציה. במידת הצורך אנחנו נוסיף מדינות נוספות. כל מי שיחזור לישראל מהמדינות הללו ייכנס לבידוד וחשוב מאוד שהוא ייבדק. בייחוד עכשיו, כשהחיסון בידינו, כשאנחנו רואים כבר את האור בקצה המנהרה, חשוב שנמשיך לשבור על הכללים ואנחנו נמשיך לקבל את ההחלטות הנכונות למען הבריאות שלכם ולמען המדינה שלנו.